שמי גבי בן אהרון, אני משמש כרב קהילה בשכונת רכס חלילים במבשרת ציון, שכונה חדשה יחסית שקיימת 5-6 שנים בצד הצפוני של מבשרת. אנחנו רואים חשיבות גדולה מאוד בהרגשה הטובה שכל אדם שמגיע לבית הכנסת לכל מטרה שהיא, שירגיש בבית הכנסת שיש אוזן קשבת, שיש רצון לעזור, שאוהבים אותו במקום הזה. ואני כל יום מברך על הזכות הזאת שניתנה לי להנהיג, לנתב את הקהילה הזאת בכיוון הנכון, וליצור קהילה תומכת שמשפחות מרגישות שם המקום, את הבית השני שלהם בבית כנסת. והאמת היא שאנחנו רואים תוצאות מאוד מאוד טובות. אנשים חוזרים לבית הכנסת, ואנשים אומרים שמרגישים הרגשה טובה ונעימה בבית הכנסת. ובעזרת השם, אנחנו גם מקווים שכשבניין הקבע ייבנה, אז הבית כנסת, כמו שאמרתי, יהיה מקום שוקק חיים ויחבר בין כל הקהלים השונים בשכונה.